חדשות ספורט, יום שישי 27 באפריל. תוצאות מחצית של הליגה הלאומית היום. מכבי הרצליה מובילה 3-0 על נשר. בני לוד מובילה 1-0 על מרמור. כפר סבא וניר רמת השרון בשוויון 0-0. הפועל פתח תקווה 2-0 מובילה על הפועל רמת גן. עפולה ונצרת עילית בשוויון 0-0. אתמול בליגה הלאומית ניצחה קטמון 3-2 את הפועל תל אביב. חדרה ומכבי אחרי נצרת נפרדו בשוויון 0-0. ראשון לציון ניצחה 1-0 את ביתר תל אביב. כדורגל פלייאוף עליון ליגת העל, מחר יתמודדו בני יהודה מול הפועל באר שבע. כדורגל, איניאסטה הודיע רשמית שעוזב את ברצלונה בתום העונה. כדורגל, חצי גמר הליגה האירופית גומלין בשבוע הבא. אתמול נפרדו ארסנל ואתלטיקו מדריד בשוויון 1-1. מרסיי ניצחה 2-0 את רדבול סלצבורג. יורוליג, סדרות רבע הגמר בכדורסל, הטוב מחמישה משחקים, פנרבחצ'ה וג'לגיריס קובנה הפילו אתמול לפיינל פור. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל, חולון הפסידה אתמול למכבי תל אביב 82-86. ג'ודו, אליפות אירופה בישראל בתל אביב. אתמול זכו גפן פרימו וטל פליקר במדליית הארד. סגי מוקי היום העפיל לחצי גמר בג'ודו. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.